אז כשאני התוודעתי לבראשית ולספייס אייל, אני מניחה שהייתי כמו הרוב, שגילה על זה רק די לקראת הסוף, כשכבר התחילו לדבר על טסים לירח וזה הופך להיות מציאות. ואז גם נחשפתי למוטי שפרסם כל מיני דברים על זה בפייסבוק ואנחנו מחוברים, אז ראיתי. והייתי בטוחה שמיזם כמו ספייס אייל בטוח היה לו את התמיכה הפיארית, היחסי ציבור, השיווק, בטח מהממשלה, בטח מגופים אחרים. ותוך כדי שיחות עם מוטי וקריאה של התכנים שהוא הפיץ, הבנתי שזה ממש לא העניין ושזה התחיל אחרת לגמרי. ומאוד מאוד הופתעתי לשמוע את הסיפור שלו. ואני חושבת שהוא אחד האנשים הראשונים שגויסו למיזם הזה לפני בערך 8 שנים, נכון? אז מוטי יספר לנו את הסיפור שלו, של בראשית, שלנו, אני חושבת היום ממש כולנו מרגישים שזה הסיפור שלנו, וזה מאוד מאוד מרגש, ואני נורא נורא שמחה שהסכמת לבוא ולחשוף אותנו לסיפור הזה, ואחר כך אנחנו נדבר. תודה. שומעים אותי בלי רמקול? מצוין. אז נעשה את זה בלי. כשפנתה אליי אפרת לפני, אני חושב, חודשיים, משהו כזה, וביקשה ממני לבוא ולתת איזשהו, את התובנות שלי, שחלקם אני חלקתי בפייסבוק, אמרתי לה שאני לא חושב שיש לי עדיין בראש איך הדבר הזה קרה. זאת אומרת, זה עניין של כמעט 8 שנים של מסע, שדרכו איכשהו דברים קרו, והניסיון לבנות את זה במשהו מאוד מאוד, אני אקרא לזה מקצועי, אנליטי, בחוכמת הדיעבד, הוא משהו שטיפה קשה לעשות. אז לכן אתם הראשונים שבעצם מקבלים ממני לפחות, או ממישהו בפרויקט, זווית שיווקית, זווית תקשורתית, לגבי איך הדבר הזה בכלל קרה. אני שמח שדווקא זה קורה בפורום הזה, כי זה פורום מקצועי. אני מניח שאתם יכולים להעריך חלק מהדברים שתראו, אתם יכולים לבקר חלק מהדברים שתראו, ואם יש לכם תובנות גם, אני אשמח, כי אתם כולכם הייתם חלק מהמסע הזה, למעשה, בלי שתרגישו. נמצאות איתי פה, כי זה צוות וחייבים לפרגן, אז נמצאת איתי פה אורלי מדמון, היא מהמשרד שלנו, משרד שרף תקשורת, והיא למעשה הובילה בשנים האחרונות את כל הניהול של התקשורת מטעמנו בספייס אייל, ונמצאת אסתי רוזן, דוברת התעשייה האווירית, שותפים באמת אמיצים ורציניים לדרך, ולכן הכל זה עניין של גרופ. אם אני לוקח על זה קרדיט על עצמי, אומר אני, אז אני מתנצל מראש, זה רק בגלל ש... אולי טיפה אני מגלומן, אבל לא... טוב, נתחיל. אני חושב שהכותרת כאילו היא טיפה מתחילה את הדבר הזה, כי זה באמת התחיל סוג של מסע, ואני חושב שטריפ יותר מאפיין את הדבר הזה, כי היה בו משהו הזוי לחלוטין, ואיכשהו המשהו הזוי הזה הפך וקיבל צורה הזויה עוד יותר, כי כשהגענו לירח זה באמת נראה משהו שאולי מעטים מאוד מצליחים להבין איך מסע כזה יוצא לדרך. אז אני אתן לכם איזשהו בריף על המסע שלי לשם. המסע בעצם התחיל לפני כמעט 8 שנים, בשלושה יזמים שישבו על בפאב בחולון, מסתבר שיש פאבים בחולון, וסרטטו איזשהו מבנה של חללית, כמו שאתם רואים, 3 מנויים, דברים כאלה, ורצו להשתתף בתחרות של גוגל להטסת לשיגור חללית לירח, זאת הייתה תחרות גלובלית, ובסופו של דבר זה התחיל כך. אני הצטרפתי, הם הראו לי את הדבר הזה, אני הצטרפתי אליהם, אני חושב, משהו כמו מספר שבועות לאחר הרעיון הזה. כשהם הגיעו למשרד שלנו, הם בעצם ביקשו מישהו שיסייע בהפצת הרעיון הזה, כדי לגייס כספים, כדי שיוכלו באמת להניע את הדבר. האמת שזה נשמע הזוי לחלוטין, זה נראה הזוי לחלוטין, ואני חושב שפה היה ניצוץ מסוים שקשור לילד שבי, שאמר שאם יש סיכוי שכזה דבר אף לירח, כמו שזה נראה, אז אני רוצה להיות שם. ולכן הצטרפתי למסע הזה, שברובו דרך אגב נעשה פרו בונו לחלוטין.
לחלוטין. הצטרפנו, שמנו את עצמנו בפנים, כי חשבנו שזה משהו שכדאי לעשות אותו ולהיות בו. אבל היינו צריכים קצת תקשורת לדבר הזה. ואמרנו שנניע את זה באמצעות טיפה פירוטכניקה. ולכן חלק מהדברים שבאנו ועשינו לאורך כל הדרך בשמונה שנים האלה זה לנסות למצוא איזה אטרקשן של המדיה לדבר הזה. אתם צריכים להבין שבתקופה ההיא אני הסתובבתי בתל אביב וניסיתי לגייס משקיעים ותורמים, ובאתי לאנשים כמותכם שיושבים בחברות מאוד רציניות וגדולות כדי לגייס את החברה שלהם, כדי לתת חסות, וכולם הסתכלו עליי ואמרו להם, זה לא יעבוד הדבר הזה. אז אמרנו, אוקיי, אז אנחנו צריכים לעשות קצת פירוטכניקה כדי להראות שהדבר הזה מתחיל לעבוד, ולכן עשינו איזשהו ניסוי שיגור בבית שאן. אז ככה נראה השיגור הראשון של בראשית. ככה זה התחיל. זה נראה כמו קסם, נכון? וגררנו איתנו, אני חושב, כתב, עד בית שען, ב-4 בבוקר, רק כדי לחשוף את הדבר הזה, ובאמת זה משהו שרצינו לעשות איתו. 8 שנים אחרי, כבר היינו הרבה יותר מאורגנים. אני אעשה קפיצה בליפ למסע, כדי שתראו גם את השינוי בין אותו טיל לבין הסיפור שרצינו לבנות, אחרי שהגענו כמעט לסופו של המסע. ויש חשיבות מאוד מאוד גדולה למה שאני הולך להראות, כי למעשה כמעט חודש לפני השיגור עדיין אנשים היו סקפטיים שבכלל הולך להיות שיגור. ואז חשבנו והגענו למסקנה שאנחנו צריכים איפשהו לבנות ולמסגר את הסיפור ולמצות אותו. ואין דבר כמו שישראלים אוהבים הרבה פטריוטיות וגם סיפור של ניצחון, כי אנחנו תמיד אוהבים להיות הדבר המופלא השונה. אם אפשר להנעים את האורות. וזה בעצם סרט שבעצם פתח אולי את אירועי השיגור, וממנו ניסינו שאחרי הסרטון הזה כבר היה ברור לכולם שזה כנראה הולך לקרות. אנחנו היינו צריכים להיאבק בהרבה מאוד ציניות וחוסר, נקרא לזה, הבנה או אמונה שדבר כזה יכול לקרות. ואחד הדברים שאני אדבר איתם בהרצאה הזאת זה האמונה שדברים מופרכים יכולים לקרות. ואז קרה הדבר הזה ב-2018 וזו נקודת השיגור. למעשה נקודת השיגור, כשאנחנו נראה אותה עכשיו, אתם ראיתם את הקסם הזה שעפנו, אתם צריכים להבין את הדרך בין אותו טיל קטן שעף על ידי צינור של ביוף עם טיפה חומר נפץ, לשיגור האמיתי, ואתם צריכים להבין כמה חזון וכמה תלאות עברנו במסע כדי לנסות לראות את ההבדל בין אותו צינור לבין מה שתראו עכשיו. 10 9 8 7 6 5 בבראשית יצא לדרך לירח. אז למעשה אתם ראיתם את הפלקון 9 של ספייסיקס עושה את דרכו לחלל. קודם לכן ראיתם צינור קטן שעשה את דרכו בית שאן. ואת הפער הזה
ואת הדבר המופרך הזה של השמונה שנים בין הניסוי הראשוני לשיגור האמיתי, את זה הייתי רוצה קצת לספר לכם. אז הכל בעצם מתחיל ב-2010. כמו שאמרתי, נכנסים אליי למשרד, אנחנו מתחילים לגבש את האסטרטגיה השיווקית, התקשורתית, זה לא היה כזה מובנה, אבל הבנו שאנחנו צריכים לעשות כמה דברים כדי להגביר התעניינות. החשש הגדול שלנו שזה פרויקט שעלול להיות איפשהו גיקי, טכנולוגי, נמצא במקום מאוד מאוד קטן וצר של אנשים, ובאמת ככה הוא התחיל. שלושה מהנדסים שנראים כמו שלושה מהנדסים, עם סיפור שאולי מתאים לאנשי 8200 ותכנתים ומהנדסים, ואנחנו בעצם רצינו להביא אותו למקום שהוא הרבה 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 יותר רחוק. והשאלה הייתה איך אנחנו הופכים אותו למשהו לאומי, שייך לעם, אבל יוצא מהסיפור של סטארט-אפ ניישן, יוצא מהסיפור של טכנולוגיה, יוצא מהסיפורים הצרים האלה, אלא בא לעולם השראתי ומעז. רק ככה אנשים יכולים להתחבר. החבר'ה האלה יכולים להתחבר לדבר הזה, אבל העם, הוא רוצה להתחבר למשהו שמעז, שנותן השראה, של חוצפה, של משהו שהוא הרבה הרבה יותר רחב. ולמעשה את קו המסע הזה ניסינו לעשות ללב העם. והשאלה הייתה איך אנחנו עושים את זה. וזה הדבר מבחינתנו שכל הזמן שאלנו את עצמנו, איך אנחנו מצליחים לפרוץ את הקובייה הזאת ולהגיע לקובייה הזאת. ואני חושב שאפרת צדקה שלקח לנו כמעט 7.5 שנים לפרוץ לתוך הקובייה הזאת, כי בחצי שנה האחרונה כבר הצלחנו לעשות את זה, כי היה מאוד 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 קשה להביא את הציבור להאמין שהדבר הזה קורה. אבל מה בכל זאת עשינו בשמונה שנים שנתנו לנו והכינו את התשתיות לדבר הזה? אני חושב שהדבר הראשון זה הבנה שילדים הם הנקודה שיכולה לפתוח את המסע הזה. ילדים משפיעים על הכל. ילדים גם קולטים כאלה סיפורים בצורה הרבה הרבה יותר טובה מאשר מבוגרים. כשדיברנו עם מבוגרים, הם מסבירים לנו איפה הבעיות. כשדיברנו עם ילדים, והפרויקט הזה, המתנדבים שלו, של ספייס האל, שעשו עבודה מדהימה, פגשו מעל מיליון ילדים במסע של השמונה שנים האלה. זו הייתה מסה קריטית, מסה קריטית שבסופו של דבר הגיעה לכל משפחה, לכל בית ולכל הורה. ובסופו של דבר, הילדים האלה גרמו לנו, זה היה הספארק, זה היה הטריגר שהוביל לתוך הדבר הזה. זה מזכיר לי קמפיין קודם שהייתי מעורב בו לפני אולי 11 שנה, 2008, ישראל מתייבשת. מה שקרה בסופו של דבר שהילדים אמרו להורים הם אלה שהובילו את החיסכון. גם פה הבנו שהילדים אלה שיכולים להצית את הכל. וילדים אוהבים לחלום. וילדים אוהבים חלומות כי הם חושבים חלומות. והיה לנו קל לדבר איתם וקל להלהיב אותם. ולכן כשבאנו עם הסרטון הזה כדי להכניס בעצם את כולם לתוך המסגרת, הסרטון שדיבר על ילדים. בראשית היה ים כחול, בראשית היו לי יום ולילה, לילה, בראשית אלוהים היה רחום עם שחר למשמר. קודם כל קרדיט לסיטי מדיה, שותפים שלנו, שאיתם אנחנו עשינו כמובן את כל הסרטים, את כל הסושיאל ואת כל העבודה, את כל העבודה. את הסרטונים צילמנו בקייב, צילמנו אותם בפחות מיממה, זה היה ממש מרוץ, לא היה לנו הרבה תקציבים, היינו צריכים לעשות הכל. אביב מערבי, אחד הבימאים הטובים בישראל, עזר לנו בתוך הפרויקט הזה, ובאמת יצאו סרטונים שבאמת הכניסו ויצאו הרבה attachment לדבר הזה. אם תשימו לב דרך אגב, החללית לא נחתה ולא נגע בירח, השארנו אותה פתוחה, כי בסופו של דבר גם לקחנו בחשבון שאולי לא תנחת, ומה שמחרנו פה זה החלום. אז קודם כל מחרנו חלום, קודם כל פנינו לילדים. דבר שני, צריכים למצוא לשם.
חללית ללא שם, זה בעיה. בראשית קראנו לה, שיתפנו את הציבור הרחב, יצאו ספרים, יש פרצופים, וגם הרבה יותר קל להתחבר לדבר הזה. כמו שאתם רואים גם, הדבר הזה הפך להיות, תפס בצורה נפלאה, והילדים היו הגנרטור שהוביל לדבר הזה. בפורים האחרון, אני חושב שאין משפחה בישראל שמישהו שם לא יתחפש לבראשית, מה שאומר שבסופו של דבר האפקט הזה הצליח לעבוד, וכשהאפקט הזה נוגע בילדים, ודרך אגב, זה טיפ לכם ובכלל, לנו כל פעם אנחנו לומדים את זה מחדש, שאם אתה רוצה להפעיל משהו, להניע משהו, תשתמש בילדים. זה פשוט עובד נפלא. הדבר השני זה להיות שקופים. הדבר השני זה להיות שקופים, לדבר פשוט ולבוא מהלב. ובאמת השותפים שלנו לפרויקט התעשייה האווירית, זה היה קצת קשה להם, היה להם מאוד קשה, כי הפרויקט הזה, בואו נבין, הוא לא פרויקט מסחרי, הוא לא פרויקט צבאי או ביטחוני, אין לנו מה להסתיר, ואז הבנו שאם אנחנו פשוט נהיה שקופים לאורך כל הדרך, אנחנו נוכל באמת לחבר את כל הציבור שירגיש שהוא חלק מהדבר הזה. ולכן בעצם כל המהלכים שעשינו, התמרונים של החללית, לכידת הירח, שזה היה אחד התמרונים אולי הכי קשים, כל אלה קרו כאשר העיתונאים יושבים, זה חדר הבקרה, הכל שקוף, הם רואים את זה בשידור חי, ולמעשה כל תקלה, כל פשלה שיכלה לקרות, משודרת בשידור חי. אין לנו בעיה עם הדבר הזה. ידענו שאם אנחנו רוצים לרתום את הציבור, ואנחנו רוצים לרתום את העיתונות, ורוצים לרתום את התקשורת ואת כולם, אנחנו חייבים שיהיו בתוך התהליך הזה. לקח לנו הרבה מאוד זמן להכניס אותם לתהליך הזה, אבל מי שכבר נכנסו, הם הפכו להיות הדוברים והשגרירים הכי טובים שלנו. כלומר, נתנו להם לראות הכל, הכל היה חשוף. עוד פעם, זה בניגוד לכל הפרוטוקולים של שיגורי חלליות, כפי שנהוג בארצות הברית ומקומות אחרים בעולם. אין כזה דבר. זה לא פתוח. יש דילי, אגב, בשידור, כדי שאם יש איזה פשלה או משהו, עוצרים את השידור, ואז מתקנים את זה. פה פשוט שמנו הכל. שאתה לא יכול לבוא ולהגיד פרויקט של העם כאשר אתה לא משתף אותו. אז למשל מבחינתנו זה הכל היה שקוף. אני אתן לכם דוגמה אחת שהיא דוגמה היסטורית כמעט, שבה בעצם החללית סיימה מה שנקרא את המשימה שלה בנחיתה קשה. לא היה לנו שום פרוטוקול באמת כאילו סדור לאיך אנחנו מדברים את זה. אני חושב שלאופר דורון, הבוס של אסתי, היה צטלך קטן שנתתי לו, וכתבתי שבמידה וקורה ככה, אז תגיד, הצלחנו להגיע לירח וכו' וכו' וכו'. החללית קפתה לנו, אבל. ובזמן שזה קרה, אופר הסתובב, הוציא את הצטלך הקטן, התחיל לקרוא, אבל מה שקרה שהבחור הזה הקדים אותו. כל הסימנים, קצרי הרף, אנחנו כנראה בינתיים לא נהיה מדינה ערבית בעולם, אבל אנחנו בכל מקרה הגענו להישג אדיר, היינו מאוד קרובים לירח, ואנחנו... אנחנו על הירח, אלי. אנחנו גם על הירח, אבל לא כנראה בצורה כמו שרצינו, ואנחנו נבדוק עוד פעם וננסה להבין מה קרה. צריך להבין שזה לא טקסט שמישהו ביים, זה לא טקסט שמישהו אמר לו, פשוט הוא לקח את השידור והתחיל לדבר. זה אלכס, מנהל הבקרה, כל עם ישראל וכל העולם צמוד על המסכים, והוא פשוט מתאר את מה שקרה ובעצם צורב את התודעה ההיסטורית של מה שקרה באירוע. וזה רק מראה לכם... האירוע בעולם שחדר בקרה פתוח תקשורתי בצורה כזאת בשום פעילות מבצעית, ניסויית, שיגורית, לא קיים כזה. זה אירוע ישראלי, וזה... וזה מה שיפה בו. ולכן כאשר אתה פותח את הדברים ואתה נותן להם לקרוא, גם הציבור עצמו מרגיש, לא מסתירים ממנו, זה שייך אליו, זה חלק ממנו, וזה עבד נפלא. הדבר השלישי שאני זוכר שהוא גם היה חלק מבניית כל הסיפור הזה של החללית, זה לא ננו לוויין, לא גשושית ולא, וכן צריך לקרוא לזה חללית. עכשיו אני רוצה להבין, כשהם הגיעו אליי למשרד החבר'ה האלה, הם אמרו, תראה, צריך לקרוא לזה ננו לוויין או גשושית. אמרתי להם, אבל זה לא מלהיב. נגיד להם שישראל משגרת ננו לוויין או גשושית, זה לא מעניין. חללית זה מעניין. דרך אגב, החללית עשה לנו הרבה בעיות, כי כל הזמן שאלו אותנו,
אז מי שמים בחללית? כאילו, יש אסטרונאוטים ישראלים, אמרנו, לא, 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 זו חללית לא מאוישת. חללית לא מאוישת, בדרך כלל רצה לאזורים של גשושית ולונרלנדר וכאלה. דרך אגב, מעניין מאוד, זה חלק כמובן מנסות לבנות אתוס וסיפור. בחול, בכל המקומות, אף אחד לא קרא לזה ספייסקראפט. קראו לזה לונרלנדר, ושם הקפידו לקרוא לזה גשושית. כל פרסום בחול קראו לזה גשושית, רק בישראל קראו לזה חללית. הישראלים, מה שנקרא, אוהבים קצת להגזים, אנחנו נתנו להם את האפשרות לעשות את זה, וזה חלק כמובן בבניית סיפור רחב יותר וגדול יותר. הרי אני מניח שלא הייתה התלהבות כזאת גדולה אם היינו אומרים, תראו, אנחנו רוצים לשגר ננו לוויין לירח. גם הילדים היו מתחברים. נכון. אז חללית, ולכן אני חושב שההחלטה שהתקבלה ממש בשבועות הראשונים להתרכז במושג חללית עשתה את העבודה. אני רוצה להגיד לכם שזה היה מאוד קשה, כי ב-2011 זו הייתה החללית, זה היה הדגם הראשון שלה. ככה זה נראה ב-2011, זה בהחלט נראה כמו איזשהו סוג של ננו לוויין, ואת זה היינו צריכים לשווק לציבור כחללית. מדיח כלים לא מוצלח. ארבע, מצלמת סלפי, כי איך נדע שהיינו? מסתבר שככל שהתקדמנו בתכנון וכבר העמותה הוקמה וכבר היו דיונים, אז עלתה השאלה, אנחנו שאלנו כל הזמן את השאלות של באיזה שעה זה ינחת, כדי שנבין האם זה פריים טיים או זה שעה. זה אמרו לנו, כן, 3:00 בבוקר. אמרנו 3:00 בבוקר, אבל 3:00 בבוקר, תנסו לכוון את זה. אי אפשר, 3:00 בבוקר. אז היה לנו אתגר שזה שעה שאף אחד לא קם. שתיים, אתגר נוסף זה איך נדע שהיינו? אמרו, תשמע, אפשר להעריך, אנחנו נדע. חדר הבקרה ידעו, אמרנו, כן, אבל אם אין תמונה. אז בסופו של דבר אני באתי והצעתי מצלמת סלפי. אז אמרו לי, מוטי, אי אפשר עכשיו להוציא מוט וכאלה וכו'. אז אמרתי, חייבים מצלמת סלפי. אז כמובן שהמנסים באו עם משהו הרבה יותר מתוחכם. זו הייתה מין מראה ששכבה על העיר, על שקפה מצלמה, ובסופו של דבר מצלמת הסלפי הזאת צילמה את צילום הניצחון, שבלעדיו אני חושב לא היינו יודעים שהגענו. אני חושב שזה אחד הצילומים המפורסמים ביותר של המשימה, שפה אנחנו רואים עם ישראל חי, שמבחינתנו זה היה הדבר האולטימטיבי, את פני הירח ואת רגליה של החללית, מה שאומר לישראלי הממוצע, הגענו, ראינו, היינו. ואני חושב שההתעקשות, ועוד פעם, זה שילוב של אנשי שיווק ויחסי ציבור עם מהנדסים ביחד, שבעצם יוצרים את הפרויקט הזה לאורך כל הדרך ומנווטים אותו, כי בסופו של דבר זה לא רק פרויקט טכנולוגי, הוא גם פרויקט שאמור להיות השראתי וגם תעוזתי, ולכן כל פעם שהבאנו איזשהו רעיון, ניסינו לבחון אותו, איך הוא משפיע על הציבור. אז בסופו של דבר אני חושב שהרעיון של מצלמת הסלפי, אני חושב שינה את כלל ההתייחסות לפרויקט הזה, וכל פעם הצלחנו לשגר תמונה נוספת ועוד תמונות, כדי שנוכל לתת תחושה שהמסע שלה, אנחנו צריכים להבין, החללית עשתה, חללית, כן, עשתה, שישה מיליון קילומטר בשבעה שבועות, מה שאומר שהייתה באוויר בסיכון מאוד גבוה. כל הצוות פה היה בחמל של 24 שעות ביממה, על כל תזוזה שלה היו תקלות, היו דרמות והיו גם צילומים, וזה מאוד עזר לנו לשמור את הסיפור הזה גם בתודעה כל הזמן. דבר חמישי זה החלטה בעצם שאנחנו, מאחר ו הפרויקט הזה מתמשך לאורך זמן, ואין לנו דברים שקורים בו, ואנחנו צריכים לשמור על הדבר הזה, אז בסופו של דבר אנחנו כמו תינוק שגדל, מראים כל שלב למשפחה. ויש פה סרטון שאסתי, לפי דעתי, עשתה אותו, נכון? שמראה את השלבים של בניית החללית, שלמעשה כמעט בכל שלב ניסינו להביא עיתונאים, וניסינו להביא בעלי השפעה, ומובילי דעה, שיצפו ויראו ולוציא משם דברים ולחבר אותם. ואני חושב שזה מה שגרם לפרויקט הזה להיות כל הזמן איפשהו בתודעה. וזה אולי השלב הכי סודיתי בעבודה שלנו,
והם היו כמעט 4 או 5 שנים של בניית החללית שבה לא היה חדשות, והיינו צריכים לייצר כל הזמן משהו. אפילו את המעבר של החללית, דרך אגב, ניסינו לתקשר, ואני חושב שזה אורלי הצליחה אפילו למכור את זה לגלץ, נכון? שבו היה שידור. זה לי כבודי, הודיעה באותו יום, שהכביש 44 מתעשייה אווירית לנתב"ג, יש חללית שנוסעת. וזה היה במבזקים. ובמבזקים לאורך כל היום, שחללית עושה את דרכה, ובאמת, אלה רק דברים קטנים, אבל באמת אנקדוטות כאלה, וזה אולי ככה גם דוגמה מקצועית. לאורך ההמראות של נתב"ג היה... נכון, נכון. זה גם היה רעיון, דרך אגב, זה היה רעיון של אחד המייסדים, שאמר, מדוע לא, אנחנו התקשרנו עם דובר רשות שדות התעופה, הוא העלה את זה, לקח את הקרדיט, סבבה. אבל זה בדיוק הדברים הקטנים האלה, אני אדבר אחרי זה על ניצול הזדמנויות, שאתה צריך להשאיר כל הזמן את הדבר הזה באוויר, וכל הזמן לחשוב איך אתה כל הזמן מתעסק עם החומרים האלה, וזה אתגר לא פשוט, כי שיגור ונחיתה זה מסודר. הדברים האלה, הם מראים כמה אתה יכול בעצם להחזיק באינטנסיביות את הפרויקט הזה. דבר נוסף זה לשלוח ישראלים לארח. אמנם לא שלחנו ישראלים לארח, אבל היינו צריכים עוד פעם לנסות ולהביא משהו משלנו לארח. אז אני הצעתי, היו לי שתי הצעות שלא התקבלו. אחד מהם זה אדמת ירושלים בתוך איזושהי שקית, לא עבד. אחרי זה אמרתי אולי כדורי פלאפל, גם לא עבד. אבל בסוף שלחנו קפסולה, שהקפסולה הזאת היא בעצם לקחה אלפי, נכון? אלפי ציורים של ילדים ותמונות ושירים ואלבומים וכולי וכולי, ובעצם יש פה רק דוגמה קטנה שביקשנו מאנשים לשלוח מה הם היו שולחים איתם לירח ולקחת את התמונות האלה ונכניס בקפסולה, וגם זה רעיון שהחזיק עוד קצת תקשורת וחיבר עוד קצת חלק מהאנשים, וכל הפעילויות האלה נעשות גם ברשתות החברתיות כל הזמן לאורך כל הדרך, ככה שגם חלק מהישראליות ששמים אותו על הירח, גם הוא דבר שישראלים אוהבים הרי לכבוש דברים, ונתנו להם את התחושה שאולי לא שלחנו אסטרונאוטים, אבל בהחלט הגענו עד לשם יחד עם פיסה משלנו. זה עדיין על הירח. וזה עדיין על הירח דרך אגב, הקפסולה הזאת היא נמצאת, היא עמידה בפני הרבה דברים, מי שימצא אותה. היא נתנה, מגילת העצמאות. בדיוק, מגילת העצמאות, הכל, ו... אני חושב שההמשך של הדבר הזה זה הרצון שלנו בעצם להפוך את הפרויקט ממיזם פרטי לפרויקט לאומי. היה לנו מאוד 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 חשוב, לי היה מאוד חשוב, זה היה חלום קטן של לאורך כל הדרך שהוא יזכה לאיזשהו, אני אקרא לזה הכרה לאומית. לאורך כל הדרך הפרויקט הזה היה דחוי. אף אחד לא רצה להתקרב אליו, כולם חשבו שמדובר במשהו שהוא באמת... פרטי, פילנטרופי, לא בטוח שיתרומם, וכל פעם שניסינו ליצור קשרים עם מישהו מהממשל, אמרו לנו, יש לנו דברים הרבה יותר חשובים להתעסק בהם, אבל בסופו של דבר, נשיא המדינה הכריז עליו כפרויקט לאומי, אחרי שבאמת היינו איתו במגעים תקופה מאוד מאוד ארוכה, וגם הפילנטרופים, ואחד הפילנטרופים אולי המרכזיים בו, מוריס קאן, שבלעדיו זה לא היה קורה, אמר שהוא מוכן להגיד את המשפט שהוא נותן את הפרויקט הזה מתנה למדינה. ואז נשיא המדינה אמר, אם ככה, אז אנחנו יכולים לעשות את הדבר הזה, ואז זה בעצם עזר לנו להפוך את הפרויקט הזה גם בהכרזה לפרויקט ממלכתי מנותק מעניינים של כסף ופילנטרופיה וכו' וכו'. עוד לייר אחד שמוסיף לפרויקט הזה איזשהו הילה לאומית. דבר נוסף זה בעצם כיבוש השטח. אנחנו גם הבנו שלאורך כל הדרך אנשים לא כל כך מודעים לעובדה שיש חללית ואנחנו צריכים לשקר אותה, וזה אוטוטו קורה. אחד הדברים דרך אגב שהפתיעו אותנו בדבר הזה, שכל פעם שהיינו שואלים, אתם יודעים על הדבר הזה, אמרו שלא, לא היה לנו מידיה, לא היה לנו הרבה כסף לדבר הזה, זה היה עוד בשלבים הראשונים, ולכן עשינו הרבה מהלכים ממש לפגוש את השטח, לקחת את החללית עצמה, לרדת לאצטדיונים, למגרשי כדורגל, למגרשי כדורסל, להיות שם עם הדבר הזה ולחבר את הציבור. ככה שזה אי אפשר להיות רק בסושיאל, אי אפשר להיות רק ביחסי ציבור, צריכים גם לרדת לשטח, צריך להיות שם לחטט רגליים, עבודה סיזיפית, הרבה תאומים, לא פשוטה, אבל זה חלק מהעניין. אני חושב ששלוש תובנות שאני לוקח איתי מהדבר הזה.
אחד זה שהצלחה או כישלון זה הגדרה שלך. זה ערב הנחיתה הקשה. יש כאולה התרסקות, אוקיי? זה מה שעשינו באותו ערב. מסיבה ענקית וגדולה, ענקית, בדויד אינטרקונטיננטל, עם משהו כמו 2,000 איש, עם אומנים. המסיבה הזאת הייתה בוקט, עשינו את כל מה שצריך לפני, וידענו שיש סיכוי מאוד גבוה שהיא תיעלם לנו, שהיא תתרסק לנו. אבל אנחנו מבחינתנו הגדרנו את זה כניצחון, ולא משנה מה. ולכן אני חושב שתובנה באה ואומרת זה מה אתה מגדיר לעצמך את תוצאת המשימה, ולך על זה. זה אחד. שתיים זה, אני קורא לזה, חבקו את הכאוס. זה מוריס, דפנה, אני, חלק מהצוות שלנו פה. חבקו את הכאוס, זה אומר שלאורך כמעט כל התהליך של הפרויקט הזה, קרו לנו דברים שהיו אמורים בעצם להפסיק אותו, לגמור אותו, לסבך אותו. ובאיזשהו שלב תמיד אמרנו לעצמנו, אנחנו צריכים לקחת את הדבר הזה ולהוציא ממנו משהו טיפה יותר טוב, או להבין שזה חלק מהפרויקט. הפרויקט הזה כמעט לא יצא לפועל בנקודת השיגור שלו. הייתה שביטה בממשלת ארצות הברית, נכון? סליפור, היינו צריכים להעלות את החללית הזאת על מטוס ולשגר אותה לארצות הברית, כדי שתהיה בדיוק בזמן ובדיוק בסלוט. אבל הממשלה האמריקאי שביטה, הוא לא מכניס חללית מוגדרת כמשהו שיש בה חומר מסוכן, לא מכניסים אותה כשיש שביטה, ואין מה לעשות. ודיונים אצל מוריס, ודיונים איזה, וניסו להפעיל את טראמפ, וניסו להפעיל אנשים, וכלום לא עוזר. ויום עובר, ועוד יום עובר, ואנחנו מבינים שבסופו של דבר, אם אנחנו נפספס את הסלוט, אין שיגור. הגענו עם החללית מוכנה. כן, זה משוגר בטרמפ, עם מספר לוויינים וגורמים אחרים. ואז קורים דברים הזויים בתוך הפרויקט הזה, ואחד הדבר הזה שקרה, זה שכשמוריס יושב בחדר שלו, ומנסה לעשות טלפונים, וזה לא עובד, מישהו יושב בחדר ההמתנה שלו לפגישה וכדי לתת איזו תרומה למוזיאון מוזיאון הסובלנות בירושלים ומוריס אומר אני לא רוצה לפגוש אותו עכשיו, אין לי זמן, תגידו לו שאני עסוק, החללית שלי תקועה וכו', ואחרי שהם ייצאו את כל הקשרים ואז אותו בן אדם בחדר ההמתנה אומר אולי אני יכול לעזור, שמעתי שאתם מדברים שם על החללית תקועה, אולי אני יכול לעזור. ובאמת כמו באגדות הוא מרים שני טלפונים והוא פותר את הבעיה. וזה מה שהפך את הפרויקט הזה לאורך כל הדרך לפרויקט שכולו ניסים ונפלאות. כל פעם שהוא נתקע בתוך איזשהו מקום הוא מתחלץ לו. באיזשהו שלב הבנו שאם יש לנו יום שגרתי בפרויקט, אנחנו בבעיה. ולכן אמרנו, כל פעם שקורית בעיה זה אומר שכנראה אנחנו במסלול הנכון, חבק את זה ונזרום את זה הלאה ונוציא עם זה דברים כמו שצריך. אז תובנה אחת זה באמת לחבק את הכאוס. ותובנה האחרונה זה ככל... ככל שזה הזוי, ככל שזה הזוי, וככל שזה מופרך, כנראה אתה נמצא במסלול הנכון. אני, אחד, לא חשבנו מעולם שבסופו של דבר הפרויקט הזה יגיע ויסיים את דרכו בהרמת משואה. זה אחד. שתיים, גם מוריס עצמו, שאולי אחד האנשים המדהימים שאני פגשתי ברמה האישית, ומי שנחשף אליו מבין שכנראה רק בן אדם כזה יכול להוביל פרויקט כל כך מופרך והזוי לירח. ההזיה שהובילה את כל הדבר הזה גרמה לי לחשוב אולי בתובנה אחת שאומרת שמישהו מגיע אליי עם רעיון שנשמע לי הכי לא מחובר למציאות, כנראה יש בו משהו שכדאי להתחיל לפתח אותו. כי דברים נורמטיביים לחלוטין, ככל הנראה נשארים נורמטיביים לחלוטין, ואין כנראה בהם שום אפשרות לצמוח מעבר לזה. אני זוכר סיפור, אנקדוטה מצחיקה שקשורה במוריס, וזה רק מראה כמה זה מופרך. מוריס נסע לראות את כאן השיגור בארצות הברית. הוא נורא התרגש ורצה לראות איך מכניסים את החללית לתוך הטיל עצמו ולוודא שהכל יושב כמו שצריך. הוא היה שם כמעט יום שלם, כמעט 12 שעות של הרכבה, ולאחר מכן חזר לארץ כדי להיות בחגיגות השיגור כאן. בדרך כנראה הבחור, האיש בן 89, הרגיש לו טוב, הרגיש לו טוב, הייתה לו סחרחורת, הוא התעלף, הוא קם, הגיעו פרמדיקים, ואז הם שואלים אותו, מה מטרת הביקור שלך לארצות הברית? הוא אמר להם, אני באתי להטיס חללית לירח. ואז אמרו לעוזרת שלו, אנחנו חושבים שהוא לא בסדר, כי הוא אמר,
כי הוא משהו רוצה להטיס חללית לארח, ובכל אופן בואו תבדקי, אולי זה שבץ, אולי זה משהו, אולי אמרנו, לא, לא, הוא באמת, הוא באמת, הוא באמת הולך להטיס חללית לארח. אז הם אמרו לה, או שאתם על סמים, או שבאמת הולכים לעשות את הדבר הזה. סיפור אמיתי לחלוטין, ובאמת רק מראה את ההזיה של הדבר הזה. דרך אגב, מוריס תמיד אומר ש... מי שיעבור בהר הרצל עדיין יראה אותו, דרך אגב, נועם עדיין ולא יורד משם, דרך אגב, עניין. ולכן התובנה אולי האחרונה שלי מהדבר הזה, ואולי לימד אותי משהו לגבי הדרך, כשאנשים מגיעים ומציעים לך רעיונות, ככל שהם כנראה מופרכים יותר, כדאי להתעכב עליהם שנייה, כי האינסטינקט שלנו כאנשים מבוגרים עם הרבה מאוד מסכים, זה איכשהו לבוא ולהגיד, זה עובד, זה לא עובד, זה מופרך, זה, זה וזה וזה. אז בוודאי, אני חושב שכדאי לעצור רגע ולהגיד, אתם יודעים מה? תקחו לכם פרויקט אחד מופרך לחלוטין פעם בשנה. אבל משהו ממש הזיה. יכול להיות שזה הפרויקט שיגרום לכם לעשות את הדבר הכי מופלא בחיים שלכם. אני לקחתי את זה, באמת שנכנסו אליי למשרד, הייתי מאוד עסוק, יש לנו הרבה מאוד לקוחות, מתעסקים בדברים מאוד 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 גדולים, ובאו שלושה אנשים עם סנדלים, וזה צאת הלך, ואמרו שרוצים להעיף לירח, החלתי להעיף אותם, אבל בחרתי להשאיר אותם ולהיות שותף לדבר הזה. ואני חושב שעד היום אני מסתכל על הירח אחרי הנחיתה בצורה שונה, אני חושב שכל מי שנגע בדבר הזה מסתכל על זה בצורה שונה, אני לא יכול להסתכל על הירח היום כמו שהסתכלתי עליו לפני, וכשאני מסתכל עליו אני אומר לעצמי, אני נגעתי במשהו שנמצא שם, אז כבר זה משהו שהוא בהחלט, אולי אתה לוקח איתו איתך לשארית החיים, וכשאני ישבתי מולכם, מול אנשים ש... וקיבלתי לא אחר לא אחר לא, אני חושב שזה בגלל שבאיזשהו מקום אנחנו איבדנו את האפשרות להיות קצת ילדים. אתם אנשים מאוד מתוחכמים ומאוד חכמים, ואתם נמצאים בפוזיציות מאוד משפיעות, אבל תרשו לעצמכם להיות קצת ילדים, אני חושב שזה יכול להעיף אתכם קדימה לגמרי. אז תודה רבה. תשאר שם. Hold that thought. עכשיו את האמת, כאילו. ואני חושבת שהם יעניינו פה את הקהל קצת, כי אני רוצה לקחת אותך קצת החוצה או יותר רחוק. אז השאלה הראשונה זה, נסתכל רגע על ההבחנה הזאת בין שיווק לבין יחסי ציבור. כולנו מתעסקים בשני התחומים האלה פה. ולמה צריך שיווק לפרויקט שכזה, ולא רק יחסי ציבור טובים? אז קודם כל, אני חושב שגם ההפרדה היום בין שיווק ליחסי ציבור היא, אני חושב, היא הופכת להיות יותר ויותר מלאכותית. נמצא פה מתי. גאון שיווקי בפני עצמו, ויש לנו את הכבוד לעבוד, עם מתי, ובאמת אני חושב שמתי זה הוכחה, וחברות כמו סודסטרים זה הוכחה, שאין הפרדה בין יחסי ציבור לבין סושיאל לבין שיווק. יש לך רעיון מצוין, יש לך פלטפורמות טובות, יש לך יכולת לספר את הסיפור כמו שצריך, קח אותו לשם. ההפרדות, אני חושב, של יחסי ציבור, שיווק, סושיאל, אני חושב שהן הפרדות פוליטיות לחלוטין, של גורמים אולי ארגוניים, ושל, אני קורא לזה מובלעות כוח, שכל אחד אומר, עכשיו יש ארגונים שהיחץ יותר חזק, יש ארגונים שהשיווק יותר חזק, זה מאוד תלוי בפרסונה. אבל אני חושב שעושה עוול. בסופו של דבר, דרך אגב, הכל מתחיל בסיפור טוב. אם אתה יודע לספר את הסיפור שלך נכון, זה לא משנה מה הפלטפורמה. אז לכן, עכשיו, זו השאלה לגבי יחסי ציבור, שיווק, ככה אני רואה את זה ברמה המקצועית שלי. אני חושב שלמה לפרויקט הזה היה צריך להיות? הפרויקט הזה כולו נועד, כולו. הפרויקט זה לא החללית. החללית זה בעצם המוצר שלו. הפרויקט עצמו בא לתת השראה שאפשר לעשות דברים מטורפים. באותה מידה אכלנו לעשות משהו אחר לחלוטין. ולכן רצינו ליצור את המושג הזה שנקרא אפקט בראשית, על משקל אפקט אפולו, ובעצם עם אפקט אפולו גרם לזה שהרבה מאוד אנשים בארצות הברית לאחר מכן
דחיפה מאוד גדולה למדעים מדויקים וכו'. ילדים גם. כן, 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 ילדים, למדעים מדויקים וכו' וכו'. אני חושב שבארץ רצינו לעשות דחיפה לעובדה שאפשר להעז ולעשות ולהצליח בכל מה שתרצה. אז זו הייתה הסיבה שבעצם כמעט כל הפרויקט נשען על שיווק, יחסי ציבור, וזה היה חשוב לנו, כי להעיף את החללית זה 30-40 שניות, כן? ומה שנותר מזה, זה העובדה שמדובר בעם חוצפן, שדרך אגב, החללית הזאת שברה מלא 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 שיאים. היא הייתה הזולה ביותר, היא הייתה פרטית, היא הייתה, היא עשתה את המסלול הכי ארוך, היא עוד הכי קטנה, עשתה הרבה מאוד דברים על הדרך. וזה מה שהיה חשוב לנו להעביר, שאפשר לעשות דברים שהם באמת לא... ואני אוסיף את זה משהו מהזווית שלי, בתור מי שהסתכלה על זה מהצד, כאחד האדם במדינת ישראל. אני חושבת שאם היה שם רק יחסי ציבור, אז בסוף היינו נחשפים לטיסה או לשיגור, או לחלק מהמיילסטונס שהיו בדרך, והיינו שווי נפש לאחר מכן. היום אני חושבת שרוב מדינת ישראל מאוד מחוברת לפרויקט הזה, ונורא רוצה לראות מה יקרה הלאה, כי היה שם אפקט שיווקי מאוד מאוד חזק. חיבר את הרגשות שלנו לפרויקט הזה ולחזון המאוד גדול שלנו. אז השאלה הבאה שלי, האם נעשו אי אלו מהלכים כדי לקדם את בראשית בחול? האם כשהבנתם שזה נתפס פה בארץ, החלטתם למנף את זה לחול? ואני אוסיף לזה עוד זווית, העניין של נאסא, שנאסא גילתה בבראשית, האם זה עזר באיזושהי צורה? אז אני אגיד שמה שקרה זה היה הפוך. זה התחיל בזה שהתעניינות, הייתה התעניינות בחו"ל, ולא הייתה התעניינות בישראל. אנחנו קשים, קהל קשה. ברור, א', קהל קשה. היו סיבות עיתונאים שלמות שהגיעו רק ערבים זרים. רק ערבים זרים. ואז בעצם... אבל CNN נגיעים, ואלה... איך וויינט לא רוצים לבוא? וכדי שלא ג'וגרפים מצבים עלינו סרט, אז תבואו. אני חושב שמה שקרה בפרויקט הזה זה בדיוק... אני חושב שזה ההישג שלא תכננו, נכון? מצוין. אני חושב שזה אותי באמת לא עניין חול. כי אני הייתי עסוק בליצור את האפקט בארץ, ועל זה מה שנקרא הייתי מופרד. ואמרתי, מה שקורה בחול זה בונוס. אבל מה שקרה שבחול זה הפך להיות משוגע לחלוטין. כמעט בכל פבליקיישן ברחבי העולם, מברזיל, דרך הודו, דרך סין, בארצות הברית, זה בכלל היה סיפור, התעסקו בזה. וואלה. עשרות ומאות כתבים כל הזמן הציפו אותנו, ולא היה לנו זמן לזה. מי ענה? מה? מי ענה? אתם עניתם? זה משוגע. והייתי אומר לאורלי, אורלי, תשמעי טוב, חול לא מעניין אותי, חצי רק בארץ, עזבי עכשיו את הזה, תעזבי בוואלה. אבל... וזה לפני שישראל לקחה את זה כפרויקט לאומי? כן, עכשיו אני זוכר את המסיבה. העיתונאים הראשונה, ואני באמת יצאתי בקריאה כמעט חצי נרגשת וכמעט, לא יודע איך לקרוא לזה, אמרתי להם, עשו לנו טובה, יושבים פה כתבים מחו"ל, יושבים פה כתבים ישראלים, אתם הישראלים, תנו דוגמה, תתעסקו בסיפור הזה. הם פשוט, נראה להם משהו כל כך מופרך שלא רוצים לגוע בזה. עכשיו, גם צריך להבין שבארצות הברית יש קצת תרבות, טיסו חלליות, כל נושא של אירוספייס או משהו שקיים שם, הם חולמים את זה, אז מבחינתם, בארץ... מלא חינוך שוק, אז אתם עושים. כן, אז פה בארץ זה כאילו, למה שניתן לכם קרדיט? אולי זה לא יעבוד. אם תטוסו, אנחנו נאהב. עד השיגור, אני חושב, עד השיגור זה היה ממש לחצוב מים בסלע, ממש בהתחננויות. אחרי השיגור כבר זה... רץ, ואני חושב שהרגשנו כל הצוות, ואני עכשיו אמרתי את זה באיזשהו מקום, זה כבר לא שלנו יותר. זה כבר לא שלנו. כשבשלוש בבוקר, אני זוכר, צריך להבין, שבוע לפני השיגור, כשאנחנו יוצרים קשר עם אולפני הטלוויזיה, אמרו, לא נראה לנו שנפתח אולפנים בשעה כזאת. אמרתי, בכל אופן, זה לא נראה לנו, כי לא פותחים אולפנים, אנחנו אולי נדווח על זה. אמרתי, אבל פתחו אולפנים. והיה רייטינג מאוד גבוה. כמות המיטאפים שהיו באותו לילה עם ילדים. אז לשאלתך, אני חושב שבחול התעניינו יותר. בארץ, כמו כל דבר, קשה מאוד היה להניע את זה. אבל בסופו של דבר, אני חושב שברגע שהישראלים הבינו שזה לא פרוד, זה לא הונאה, זה קרה, הם חיבקו את זה, אבל הם חיבקו את זה ברמה כזאת ש... באמת הרגשנו כבר שזה לא שלנו יותר. אנחנו נורא קיצוניים, או שאנחנו סקפטים לגמרי, או שאנחנו חולים על זה עד הסוף. אוקיי, ושאלה נוספת, מה התוכניות להמשך הפיתוח של בראשית 2 מנקודת מבט שיווקית ותקשורתית? כי יש בראשית 2, נכון? כן, אני רוצה להגיד לך משהו. קודם כל, אנחנו קצת בהנגאובר. כולנו פה עברנו תקופה מאוד מורכבת. זה
זה להיות בפרויקט הזה בצורה אינטנסיבית, 24 שעות ביממה, במיוחד שמהרגע שבעצם הייתה באוויר, ואנחנו בלחץ גדול, כי בכל רגע נתון יכלה להיעלם, ויכלה להיעלם ככה שבעצם הפרויקט המפואר הזה, ששמונה שנים מהחיים שלך אתה נתת אליו, נתת לו, ייעלם באיזה קול כזה, כותרת קטנה בעיתון, באחד התמרונים זה נגמר. אני חושב אני חושב שכל הצוות קצת התפזר לו עכשיו, נתנים איזה מנוחה, מוריס נסע לנוח קצת בחול, תעשייה אווירית קצת לוקחים אוויר, אנחנו לוקחים אוויר. אני חושב שבראשית שתיים, כדי לרקום אור וגידים, צריך להתחיל בהליך של גיוס כספים. צריך בהליך, הליך המיתוג והליך השיווק של הדבר הזה יהיה הרבה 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 יותר פשוט. אנחנו כבר מתחילים מנקודה מסוימת, ואנחנו חייבים גם להכניס איזשהו משהו, אלמנט קצת יותר מורכב במשימה הזאת, כי אי אפשר לעשות את אותה משימה עוד פעם, כי מבחינתנו הצלחנו, אוקיי? זה לא שאם זה ינחת כמו שצריך לגמרי, אז מדובר. ולכן אני חושב שאנחנו כולנו נמצאים עוד בדיונים איך לעשות את זה. ומנסים לעשות מזה קצת ביסנס. כן, אני חושב שהתעשייה האווירית מצליחה יפה מאוד עם הדבר הזה, כי תחשבו על זה, זה בעצם שאטל הירח בפחות מ-100 מיליון דולר, כשעלויות כאלה להביא עצם לירח זה מיליארד, אוקיי? אז הישראלים גם פה הצליחו לעשות... מוצרית זה שובר שוק, את אומרת. זה בהרבה מאוד פינות. הירח לא היה חלק משיח החלל העולמי כבר הרבה מאוד, שנדיברו על מאדים, נדיברו על הרבה מאוד דברים אחרים. אני חושבת שבעוד... כמה עשרות שנים, בראשית, המסע של הירח הולך להיות אבן דרך בהיסטוריית החלל העולמית. ולא סתם היום באים אלינו גם מסוכנות החלל האירופית, וגם מנאסא, ואומרים, רגע, שתפו אותנו בידע שלכם, בניסיון שלכם, כי עשיתם משהו טכנולוגי שלא נעשה מעולם. פריצת דרך טכנולוגית. זאת באמת פריצת דרך, ו... בראשית שתיים, אני חושב שחלק מהמחשבה זה, אוקיי, מה עושים כדי למתוח, ואתה כל הזמן, כמו שאמרת, צריכים למתוח, את הקצה, ואם לא נרגיש שאנחנו מותחים את הקצה, אז לעשות מאוד דיסיין, זה לא מוזיק. מדליק, אני חושבת שדיברנו על זה קצת במהלך המצגת שלך, אבל אני רוצה שתנסה רגע לשים את האצבע, מהנקודת מבט שלך, מה ההבדלים הגדולים, או ההבדל האחד המרכזי שאתה רואה בשיווק או קידום של חברה או מוצר, ישראלי בשוק גלובלי, כולנו פה מתעניינים בזה, לעומת יוזמת הסברה לאומית. זה הפך באיזשהו שלב להיות, זה ישראל, זה כבר לא מוצר או משהו... אני חושב שלאורך כל הדרך, אני הסתכלתי על כמויות הרגש שאפשר להפעיל. והבנתי שסטארט-אפ ניישן זה יפה, זה רציונלי מאוד, אבל אין פה רגש. ואני חושב שכל הזמן חיפשנו את הרגש, ולכן עפנו מהר מהנושא של הטכנולוגיה לנושא שאפשר לעשות דברים שהם בלתי נתפסים. זה העניין. אני חושב שאין הבדל גדול בין שיווק חברה לבין שיווק של רעיון או שיווק של הסברה לאומית. האסנס בסופו של דבר זה הסיפור שלך. אם יש לך סיפור חזק וטוב, אתה יכול לעשות אותו גם בשביל מדינה וגם בשביל מוצר. עוד פעם, ההפרדות האלה בין ז'אנרים, לבין פרקטיקות, אני חושב שהן רק מגבילות המוח שלנו, אנחנו צריכים להיות פתוחות. אם אני חושב שאנשי השיווק של מדינת ישראל היו חושבים שיווק ולא חושבים הסברה, אז אני חושב שהיינו, ישראל הייתה במקום אחר לגמרי. ועובדה שגם בראשית וגם האירוויזיון וגם כאלה דברים, שמים את ישראל בנקודה שהיא שיווקית הרבה יותר מעניינת. לפרוץ דרך זה תמיד דרך משהו שהוא אוקוורד, משהו שהוא שונה. נטע ברזילאי היא שונה, היא משהו שהוא באמת מחבר אנשים בצורה. ולשגר חללית זה שונה. עוד שניים, שלושה כאלה פרויקטים, אני חושב שאנחנו נמצאים במקום מדהים. במותגים טוב. אז אחד הטיפים האהובים עליי ממבצע סבתא זה אתה מתחיל הכי הכי חזק ולאט לאט אתה מגביר. אז כדי לסיים ככה, יש לך איזה טיפ או הצעה שאתה רוצה לחלוק עם הקהל שלנו? אני חושב שאני סיימתי את המצגת בטיפ הזה שאני תמיד, ואני חושב שגם אצלנו במשרד, כשאנחנו עושים קבוצות חשיבה, אז תמיד יש מישהו שמגיע עם איזשהו רעיון, או תמיד יש, לא, זה לא יעבוד, ומעשים אותו, וכו' וכו', ואני חושב שאם הייתי צריך לתת
אם צריך לתת איזה טיפ שהוא טיפ מבחינתי שהוא תמיד, תמיד מנצח, אם אתה, אם במבצע סבתא אמרו תתחיל מהר ותסיים זה, אז תתחיל מופרך ואולי תסיים סביר. כן, בסדר, ממש, כאילו, תחשבו הכי מופרך, ואז משם תורידו את זה למטה, כי הרבה יותר קשה להעלות רעיון קטן לגדול, מאשר לקחת רעיון בומבסטי ולעשות אותו גדול. זה בגדול הארגון הזה, זה מה שזה. G-CMO, התחלנו רחוק, ואנחנו אולי לא תמודדים. כן, בבקשה, שירה. מוטי, אחת המטרות של הפורום הזה היא עכשיו מטרה... עכשיו עברנו עכשיו לחשבונית, כן. היא מטרה לאומית, ודיברת באמת על זה שמדינת ישראל פועלת יותר בעולמות של הסברה ופחות בעולמות של שיווק. איך היית מציע לפורום הזה, בעצם מעבר לכל אחד בעבודה היומיומית שלו, באמת לקדם את המותגים שלו, איך אנחנו יכולים לעזור ברמה הלאומית, לממשלה, לשווק את ישראל בצורה יותר טובה. קודם כל, בעיניי, בפורום הזה אני מניח שיושבים מוחות קריאטיביים. 60 כאלה, רגע. שאם הייתי צריך לזכור כל אחד מהם בנפרד כדי שיעבוד בשביל הממשלה, זה יעולה לנו הרבה מאוד כסף. אני מקומכם הייתי מציע איזשהו טאסק פורס, מתוך ה-60 אני בטוח שיש אולי 6 ו-7 שהם הכי טובים שיכולים להיות. ואת אותם 6-7 הייתי מציע כטאסק פורס למי שעוסק בהסברה לאומית, ושאותו טאסק פורס יעמיד לצורך המדינה את שירותי הקריאייטיב שלו, ההבנה שלו בתחום, ואני חושב שזה יכול מבחינתכם לתת איזשהו leverage, כי אני בטוח שאו משרד החוץ, או משרד ראש הממשלה, או שמתעסק ב-BDS, יכול לקחת את השישה האלה, ישמח לקחת את השישה האלה, שהם יעמדו לידו ויעשו את זה. דרך אגב, מי שעושה את זה, זה צה"ל. צה"ל עושה את זה, לא מאוד פשוט, הוא פשוט מגייס למילואים, זה מה שקורה גם לי, מגייס, אומר לך, תבוא ותגייס, כן? ואז אתה מוצא את עצמך יושב עם באמת המוחות הכי מבריקים בישראל בתחומי התקשורת והשיווק, ונותן לצה"ל עצות בכל מיני תחומים שאמורים לפצח. ולכן אני חושב ש... אם תרימו את הפורום הזה ותמתקו אותו תחת השם שלכם, שהוא בעצם נותן למדינה את השירותים שלה, אפשר להרים עליכם. אני בזאת מכריזה שהוא הורם. אני רוצה להיות בטאסקפורס. חברים, אנחנו... אפשר להגיד עוד משהו? כן, בבקשה. זה משהו דווקא שלי לאורך הדרך היה מאוד קשה איתו. אחד הדברים שעשינו... ובאמת היה לנו קשה איתם, זה לשחרר, להבין, שזה לא סיפור של ספייסל ותעשייה אווירית. ולי זה, אני אומרת במלוא הכנות, מוטי יודע כמה היה לי קשה עם זה לאורך כל הדרך. באיזשהו שלב, במיוחד בחו"ל, הבנו שזה סיפור של ישראל, זה לא סיפור של מותג כזה או אחר. אנחנו מדברים היום במונחים של פרויקט לאומי, זה בסוף פרויקט פרטי, פרויקט לאומי, אבל הוא במימון פרטי. זה לא, הממשלה כמעט ולא שמה כסף בדבר הזה, כולם חושבים שהממשלה השקיעה בפרויקט הזה. זה באמת בטל ב-60 מה שהממשלה תרמה לפרויקט הזה. ועדיין הבנו שכדי שזה יהפוך להיות במקום ההשראתי והמעז, הוא צריך להיות באמת להפוך של להיות של כולם ולשחרר, ובאמת בעולם זה סוכר כפרויקט ישראלי. ולא נלחמנו בזה. שמחנו על כך. לא תיקנו את זה. ולא תיקנו על זה. גם בארץ התחילו כבר, כולם דיברו על בראשית כמשהו ששלהם, וכשהכתבים מתחילים לדקלם לך כל מיני מושגים בתחום האירוספייס, וכל מיני אנשים מסבירים לך ברחוב מה זה לכידת ירח ומה זה פה ומה ששם, אתה מבין שעשינו משהו, ואני חושב שזה החלק שבו אני הבנתי, ולי קצת היה עצוב, כי אני קצת רכושני, שזה לא שלנו. וזהו, ואנשים מרשים לעצמם לדבר על הפרויקט הזה שאנחנו ניווטנו אותו ושלטנו בסיפור, ואני חושב שמהרגע שזה קרה זה לא שלנו, ואני חושב שגם היה צריך לראות את התגובות ברשת המטורפות לחלוטין, בעיקר הממים המצחיקים, מתי אתה יודע שישראלים אוהבים משהו שמוצאים עליו ממים, ומתחילים להרים את הדבר הזה. כשעושים עליך ספיישל בארץ נהדרת. באמת, בסופו של דבר הגענו למקומות שסימנו להם בהתחלה, אני חושב שבהתחלה אמרנו, אנחנו רוצים ארץ נהדרת, ואנחנו רוצים זה, ואנחנו רוצים זה, ואני מסתכל עליהם, אז זה קרה. ובהמשך לדבר הזה, עוד משפט אחרון?
בארגון מסורתי, ואני מגיעה מארגון סופר מסורתי, תעשייה ביטחונית זו תעשייה מאוד מאוד קשיחה, לא רגילה לדברים אחרים, בארגון מסורתי, לעמוד בדלת, ולא לתת לאף אחד להפריע, ולא לתת לאף אחד לעצור אותנו, באמת. אני זוכר, אני כזה אנקדוטה קטנה, הפכנו את זה הרי לפרויקט לאומי, וראש הממשלה הגיע לחדר הבקרה וכו' וכו', ואין פרוטוקול. אין פרוטוקול, כי אני רציתי שהפרויקט הזה יהיה פרויקט שהוא לא פורמלי לחלוטין. אני מגיע לבוש איך שאני מגיע לבוש, איך שבא לי, ז'קט, ג'ינס, ככה אני מגיע, ואז אסתי והבוס שלה לוקחים אותי לצד, וזה יותר הבוס שלה, ואומר לי, תשמע, העירו לי, אתה צריך לבוא לבוש קצת יותר... ודבר שני, תעשה לך כרטיסיות כדי שתוכל להקריא כמו שצריך. אז אמרתי לאסתי, אין לי כרטיסיות, אני לא אקריא כרטיסיות. אז היא קנתה לי כרטיסיות. ושלחה לי. ואז אני זוכר שהגיתי למונית, בדרך לאירוע עצמו, ואמרתי לעצמי, מה אני הולך לקריא כרטיסיות? זה פרויקט של העם. זה שביבי מגיע, הוא צריך להגיד לנו תודה שהוא מגיע, אז שכחתי את הכרטיסיות במונית בכוונה. יצאתי החוצה, ומה שיצא יצא. זה העניין שלכם. וואו, אלכס, מה שיצא. אז אני רק רוצה לסיים ולומר, שזה לא שלכם יותר. אתם אומרים, זה לא שלנו, זה לא שלנו. זה ועוד איך שלכם, ושפו לכם, וכל הכבוד, ותצטרפו אליי להגיד להם. והמון תודה שבאתם, ותודה לכולכם שבאתם היום לכנס הזה, אנחנו ממש ממש התרגשנו להעמיד אותו, ואנחנו שמחים שבאתם, ויהיה לנו עוד אחד, אנחנו מקווים שנה הבאה, אז תודה. מקווים, יהיה, תודה.